כשאחד הצדדים משכנע את עצמו שהוא הקורבן בזוגיות הזאת, זה יכול להיות אחד הפספוסים הכי גדולים בזוגיות הזאת. התקשרה אליי בחורה שרצתה להגיע לפגישת אבחון ביחד עם הבן זוג שלה, שכבר כל התחושות שלה ירדו, היא כבר לא רוצה כל כך את הזוגיות שלה, היא כבר הפכה לאדישה, זה כבר לא מעניין אותה ממש. כשכל השיחה היא בעצם הצדיקה את זה, כמה היא סבלה, ומה הוא עשה לה בעבר, ומה היה, ומה עשו לה, ומה שתו לה, ומה קרה לה, והכל היה סביב זה, כמה היא סבלה. ובתוך הפגישת אבחון ראיתי תמונה אחרת לגמרי. ברגע שחקרתי את העניין וראיתי על מה מדובר, ושמעתי את הצד שלו, ושמעתי גם את הצד שלה, וחיברתי את כל התמונה ביחד, אני פתאום מבינה שנכון, לא היה לה טוב, אבל היא כל כך נאחזה בטעויות העבר, שהיא לא ידעה בכלל לראות את כל הסיטואציה. עכשיו, תמיד אני שואלת את הזוג, מה המטרה? המטרה היא להישאר ביחד? אוקיי, אם המטרה היא להיות ביחד, אנחנו צריכים לראות את כל התמונה. אנחנו צריכים לראות את הדינמיקה, את הביצה והתרנגולת. אנחנו צריכים לראות איך קומדיית הטעויות הזאת החלה.